טוב, אז צוללים שוב, והפעם הביצה הזאת, שנקראת רכישת רכב יד שנייה. לגמרי ביצה. וזה לא הולך להיות עוד פרק עם הטיפים הרגילים, נכון? תבדקו שמן מים, כולנו יודעים. לא, ממש לא. המטרה היא לתת כאילו כלים אמיתיים, אסטרטגיה. לתת יתרון קטן מול מי שמנסה, בוא נגיד בעדינות, למכור לנו סיפור. בדיוק, ונתחיל מהמיתוס הכי גדול אולי. זה שהמוכר הוא חבר שלנו. כן, שהוא רוצה בטובתנו. הוא רוצה בטובתו. זה משחק סכום אפס, תכלס. הוא רוצה למקסם רווח, הוא יודע יותר מאיתנו, וזהו. זה כמו פוקר לא הוגן. לגמרי. והמיתוס השני, שאני שומעת כל הזמן, קח למכון בדיקה, הם יגידו לך הכל. כן, אז זהו שלא. מכון בדיקה זה בסיסי. זה מכסה אולי חלק קטן מהתמונה. הרבה דברים מתפספסים שם. אז כשאומרים לי מצב מכני פגז, מה זה אומר בתכלס? זה אומר שהוא כנראה מניע כרגע, ושצריך לחסוך כסף למוסך, בקרוב. אוקיי, אז איך יוצאים מזה? איך מבדילים בין מציאה לבין, אתה יודע, סרט אימה פיננסי על גלגלים? אז פה דווקא הטכנולוגיה יכולה לעזור. AI. לא סתם חיפוש בגוגל. AI? איך בדיוק? שיכתוב לי מודעה יותר טובה משל המוכר? לא, שיעזור לנו לקנות חכם יותר. אפשר להנחות אותו, כלים כמו ChatGPT או Claude, לבנות ממש מערכת השוואה אישית. מה זאת אומרת? לא רק, תמצא לי רכב אמין ב-50,000? הרבה יותר ספציפי. תן לו הנחיה כמו, תבנה לי טבעת השוואה לדגמים מזדה 3 וטויוטה קורולה, שנתונים כאלה וכאלה. תקציב עד X. תתמקד באמינות, עלויות החזקה, צריכת דלק אמיתית, בעיות ידועות בדגמים האלה, עלות טיפול גדול כמו טיימינג, ותן ציון סופי משוקלל. וואו. והקטע החזק באמת זה לבקש את זה לא כטקסט, אלא כקוד HTML לטבלה אינטראקטיבית. מה זה נותן לי? זה נותן לך כלי דינמי. אתה יכול לסנן, למיין, לשחק עם המשקלים. אולי לך חשוב יותר צריכת דלק מאשר עלות טיפול. אתה משנה את המשקל והטבלה מתעדכנת. זה מחקר מותאם אישית. אוקיי, נשמע רציני. עשיתי את המחקר, מצאתי רכב שנראה טוב על הנייר, על המסך. איך אני ניגשת למוכר בלי להיראות כמו פריירית? יפה. הכנה היא המפתח. לא לבוא עם שאלות כלליות כמו איך האוטו. אז מה כן לשאול? שאלה ממוקדת שמראה שעשית שיעורי בית. למשל, ראיתי שלדגם הזה, בשנתון הזה ספציפית, יש לפעמים בעיות עם הגיר האוטומטי בסביבות הקילומטראז' הזה. זה טופל, הוחלף פעם שמן גיר. זה מיד מראה שאתה לא סתם באת לראות. בדיוק. זה משדר רצינות, מוריד את מפלס הבולשיט הפוטנציאלי. דבר שני, להגיד מראש, אני מתכוון לקחת את הרכב לבדיקה במוסך שלי, מוסך X, שמתמחה ברכבים האלה. לא סתם מכון. זה נותן תחושה של רצינות. ולגבי המחיר, איך מתמקחים? לא מהבטן. לבוא עם נתונים מהמחקר שעשית. לפי הבדיקה שלי והנתונים בשוק, רכבים דומים במצב כזה נמכרים בין X ל-Y. מה הגמישות שלך? והחוק הכי חשוב בפוקר הזה? פוקר פייס. לא להראות התלהבות, גם אם זה רכב שנראה מושלם. קור רוח. התלהבות רק מקשיחה את המוכר. מעולה. דיברנו, הרכב נראה בסדר, מה השלב הבא? הבדיקה המעשית. רובנו לא מכונאים, אתה יודע. נכון, אבל יש דברים בסיסיים שכל אחד יכול. להתכופף, להסתכל מתחת לרכב אחרי שעמד כמה דקות, לחפש כתמים טריים על הרצפה. מה כתמים אומרים? שחור זה בדרך כלל שמן מנוע. אדמדם יכול להיות שמן גיר. ירוק, ורוד, כחול, נוזל קירור. כל כתם זה דגל אדום שצריך לבדוק. וצמיגים? מספיק לראות שיש להם בשר. לא רק. צריך לראות איך הם שחוקים. אם השחיקה לא אחידה, למשל רק בצדדים הפנימיים או החיצניים, זה יכול להעיד על בעיות בכיוון פרונט, במיטלים, אולי אפילו משהו בשלדה. אוקיי, ומה עם עשן מהגזוז? גם חשוב. כשמתניעים קצת עשן לבן, בהתחלה זה אולי בסדר, עיבוי. אבל עשן לבן סמיך כשהמנוע כבר חם, זה יכול להיות מים במנוע. עשן כחול, שריפת שמן. שחור, בעיה בתערובת הדלק. כל אלה סימנים לא טובים. והבדיקה הכי פשוטה בעולם? נסיעת מבחן שקטה. לכבות את הרדיו, לפתוח טיפה חלון. ולהקשיב? לרעשים, דפיקות מהמנוע, נקישות, חריקות כשעולים על במפר, מטלים, גמגומים בעברת הילוכים, רעשים מוזרים במהירות גבוהה. כל רעש חריג הוא סיבה לדאגה. זה מבחן האמת. אז בעצם כל הרעיון הוא לא להפוך למומחה רכב ביום אחד, אלא לדעת לזהות את נורות האזהרה. להיות צרכן חכם יותר. בדיוק. ולזכור תמיד את התרגום. נסע רק פעם בשבוע לסופר. יכול להיות שהנכד חרש עליה כל סופש.
טופל תמיד בזמן. אולי יחליפו שמן פעם בשנתיים. כן. השימוש בכלים האלה, מחקר AI, טבלת השוואה, תסריט שיחה, בדיקות בסיסיות, זה נותן יתרון. זה משנה את מאזן הכוחות. ויש איזה כלל זהב אחרון? כן. אם משהו נראה טוב מדי כדי להיות אמיתי, הוא כנראה לא אמיתי. במיוחד בשוק הזה. אין מתנות חינם. צריך להיות חשדן, בצורה בריאה. בהחלט מסר חשוב. טוב, ולסיכום ככה, אולי מחשבה קצת צינית לקחת הביתה. יאללה. אם בזכות מה שדיברנו פה הצלחתם לא ליפול בפח ולחסוך כמה שקלים, אז יופי. אולי אפילו יישאר לכם מספיק לקפה טוב מחר בבוקר. כי תמיד יש סיכוי שהמציאה החדשה שלכם תחליט דווקא אז, בבוקר הראשון, לא להניע. וברגע ששילמתם, זכרו, הבעיה היא כבר לגמרי שלכם. בדיוק. הבעלות על הבעיה עברה אליכם. לגמרי.